אהלן מני. אהלן? מומחה סייבר. איך אומרים? אז מה אתה הולך להראות לי, מני? אני הולך להראות התקפה שהיא יחסית פשוטה. איך אני משתלט לך על הטלפון? משתלט לי על הטלפון. משתלט באופן מלא על הטלפון. כדי להבין כמה חזקים ואפקטיביים כלי הסייבר שפיתח המודיעין הישראלי, אנחנו פוגשים את מני ברזילי, לשעבר איש היחידה הטכנולוגית 81 של אגף המודיעין, שמתמקדת בפיתוח פתרונות סייבר לצרכים מבצעיים. אתה מוכן לראות? כן, נראה. בעצם מה שאנחנו עכשיו אומרים למחשב, זה שים לב, בקרוב הולך להתחבר אליך טלפון שאנחנו השתלטנו עליו. המחשב עכשיו נכנס למצב המתנה, והוא מחכה שהטלפון הנתקף יתחבר אליו. הטלפון שלי? הטלפון שלך. קרה משהו במחשב. המחשב מודיע לי שהוא יתחבר לטלפון שלך. בוא נפעיל את המצלמה. Webcam, -I, 2. נעשה את זה, אנחנו נראה משהו נורא מעניין קורה. הופ, תראה את מי אנחנו רואים על המסך. שם נשמור. למעשה אני השתלטתי לך כרגע לטלפון, הפעלתי את המצלמה, צילמתי אותך, ולא ראית שום אינדיקציה בטלפון שהדבר הזה קרה. עכשיו אתה יכול לראות כל דבר שהמצלמה שלי רואה מבלי שלי יש בכלל מושג שהיא עובדת. בכל אחת מהמצלמות, הקדמית או האחורית, למעשה אני גם יכול להפעיל מצב שבו הוא דוגם אותך כל כמה שניות, כדי שנוכל לראות אותך כמעט בסרט זז. אנחנו יכולים גם לראות איפה אתה נמצא בעולם. הנה, הוא נותן לי את הקואורדינטות שלך, המדויקות. אם אנחנו ניקח אותם, נלך למאפס, ונכניס את הקואורדינטות האלה שקיבלנו, אנחנו נראה שאתה נמצא בדיוק פה. אני יכול לדעת איפה אתה ישן, אז איפה אתה גר, אם אתה הולך למקום העבודה, אם אתה מבלה עם המשפחה, אם אתה בחופשה ואני רוצה לשדוד לך את הבית, עכשיו אתה נמצא בחול, אני יכול לעשות את כל הדברים האלה באמצעות להשתדל על הטלפון. כמובן עוד יכולת שיש לנו זה להקליט את המיקרופון ולשמוע כל מה שאתה אומר בכל פגישה. בוא ניקח למשל דגימה מהמיקרופון. אין שום סיכוי בעולם שאתה מצליח להקליט את הדבר הזה עכשיו כל כך מהר. בוא נראה. נוצר לנו פה קובץ, בוא ניקח אותו. אין שום סיכוי בעולם שאתה מצליח להקליט את הדבר הזה עכשיו. אני לא יכול לדעת בשום צורה שאתה עכשיו מצלם אותי, מקליט אותי, יודע איפה אני נמצא. הסיכוי שתעלה על הדבר הזה הוא מאוד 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 נמוך. למעשה יש לי שליטה מלאה על הטלפון שלך. ההתקפה שעשיתי לך היא התקפה יחסית בסיסית. היא דורשת ממך לעשות משהו. אני צריך להטל בך שתתקין את התוכנה או גישה לטלפון שלך. ההתקפות ברמת מדינה, כמו התקפות של NSO עם פגסוס וכו', הן התקפות זירו קליק. הן כאלה שלא דורשות שום דבר מרמת המשתמש. אני שולח לך קובץ מרחוק, הוא משתלט לך על הטלפון, ואתה לא היית צריך לעשות שום דבר. זירו קליק. זירו קליק. זירו קליק שינת כל כללי המשחק. אתה כבר לא צריך שיתוף פעולה של הקורבן. זהו, ירצה, לא ירצה, לחץ, לא לחץ, נזהר, לא נזהר, היה ראש מערך, לא היה ראש מערך הסייבר הלאומי, הוא יחטוף, הוא ידבק. השעון החכם יודע עליי המון פרטים. האוטו החכם יודע מתי אני נוסע. אנחנו משתמשים בוואטסאפ. איכון. אנחנו כל הזמן נמצאים מסביבנו עם תקשורת וטכנולוגיה מתקדמת. היכולות המרשימות אך גם המסוכנות מאוד האלו פותחו והיו בתחילה רק בידיה של יחידה 8200 של אגף המודיעין. זהו המקום שמאתר צעירים בעלי פוטנציאל והופך אותם למפתחי הסייבר ההתקפי המתקדמים בעולם באמצעות הכשרה ממושכת ומשאבים רבים שמשקיע בכך הצבא. ישראל יש את היכולת הכי טובה בעולם שאני מכיר, לאתר את הכי טובים, בני הנוער האלה, ולתעל אותם לאזורים שבהם, מה שנקרא, כמו בג'יימס בונד, רישיון לא להרוג, אולי לפעמים, אלא רישיון לעשות תקיפות סייבר שהופכים את ישראל למעצמה. הכלי המרכזי שלומדים להתבסס עליו ב-8200 נקרא חולשות, ובחולשות הכוונה היא דווקא לחולשות של חברות הטכנולוגיה. הסייבר התקפי עוסק בתכונה מאוד מעניינת שהיא העובדה שתוכנה היא מוצר לא מושלם. כלומר, בהחלט יכולות להיות חולשות, דגמים בתוכנה, שבעקבותיהם פעולה מסוימת יגרום לתוכנה לעשות אחרת מכפי שהיצרן רצה. זה סייבר התקפי. חולשה תדע בעצם איך להתאים את המפתח למנעול שיש על הדלת של הטלפון. היא תדע לייצר תמונת פנים מזויפת כדי שאפשר יהיה להיכנס לתוך המכשיר מרחוק, בלי להשאיר סימנים ובלי לחייב שום פעולה מצד בעל המכשיר.
ב-8200 מתמחים בלמצוא את החלון הפתוח שאף אחד לא יודע שהוא פתוח. תחשבו על מיליוני שורות קוד שאתה חייב לדעת לעבור עליהם ולגלות את הפרצה. לא כל אחד מסוגל לעשות דבר כזה. לצורך התחקיר הזה, וכדי להבין עד כמה מרכזית עבודת הסייבר מאז 7 באוקטובר, דיברנו עם כמה גורמים בכירים בקהיליית המודיעין. חט הוא אחד מהם. הוא עשה את כל שירותו ביחידה 8200 והגיע לתפקידים פיקודיים בכירים, לרבות במערך הסייבר. הוא מכיר כמעט כל פרט ביחידה, אבל דווקא משום כך, התפקיד הרגיש לא מאפשר לו להתייצב אל מול המצלמות, ועל כן הרעיון איתו מובא בצורה של אילוסטרציה, אך הציטוטים נאמנים לחלוטין לנאמר. תראה, זה נכון שהמלחמה תפסה את 8200 עם המכסיים למטה, והיה כישלון מודיעיני אדיר ב7 באוקטובר. אבל התסכול הזה תורגם לעבודה מודיעינית חסרת תקדים במדורי הסייבר. זה אתגר מאוד מאוד סיזיפי להצליח לעבוד מול כל כך הרבה זירות. כולם ביחידה נרתמו לזה. יש כאלה שעבדו מול האיראנים, יש כאלה שהיו מול גזרת עזה, שאחת המטרות היא כמובן להביא מידע על חטופים, ויש כאלה שישבו על חיל חיזבאללה. ברור שהאויבים שלנו יודעים שיש לנו יכולות, וברור שגם הם מנסים לעשות לנו בדיוק את אותו דבר, אבל 8200 והיכולות שלה הם כמה שלבים קדימה לפני כולם. השליטה הבלעדית של הצבא על כלי התקיפה המסוכנים מסתיימת ב-2010 כשהידע מתחיל לזלוג החוצה מ-8200. זה קורה כשבוקי קרמלי, שעומד אז בראש החטיבה הטכנולוגית במלמ"ב, הגוף שממונה על הבטחת מידע, מתקנים וסודות של ישראל, נתקל בחבורה של צעירים שמספרת לו שפיתחו לבד, לראשונה מחוץ ל-8200, כלי סייבר התקפי. אחר כך הוא יהפוך בעצמו ליועץ שלהם. הגיעו כמה יזמים צעירים, ביניהם חוליו שלו ועומרי לוי, שהם ה-S וה-O ב-NSO. מדבר על חברה של 13-14 איש, ישבו באיזה צריף בכפר שמריהו, נסענו לשם לראות את הטכנולוגיה, לראות אותה בעבודה. היא כמובן צלעה, היא לא הייתה מה שהיא היום, זה היה פגסוס במהדורת הבתולים שלו. מה היא יכלה לעשות דאז? היא חדרה לטלפון, אבל היא הייתה אז מאוד מנוונת. שני היזמים שמאחורי NSO אמנם לא צמחו במודיעין, הם שניהם יזמי הייטק חיפאים שהכירו בתיכון, אבל לצורך פיתוח הרוגלה שלהם שזוכה לשם פגסוס, הם מגייסים עליהם את המוח שמגיע בדיוק מאותה החממה, וזה עתה השתחרר מ-8200. לב חוליו ועומרי לוי הבינו שיש ביזנס ענקי של לפרוץ לטלפונים. הם בעצם פוגשים את מי שיהיה ההאקר הראשון של NSO, מישהו בשם אלכסיי, גאון שצמח בתוך מערכות ישראליות, והם מציבים לו בעצם את האתגר הזה, להמיר את מה שהם קצת יודעים לטלפוניה למין מוצר ביטחוני. באיזשהו מקום זה 8200 as a service. 8200 האזרחי. כן, מעין, קח לך גוף ביון מלא, יש להם מסך פשוט, הם מכניסים את מספר הטלפון של המטרה שלהם, והם מקבלים בסופו של דבר את כל מה שיש לאותה מטרה בוואטסאפ, באמת סוג של נשק ממש גרעיני. היכולות האלה שמציעה NSO והיו עד אז רק בידיים של צבאות וגופי מודיעין, מביאות אותה תוך 4 שנים לשווי שוק של כמעט $1 מיליארד.